קוד. בוקר טוב. טוב. היום אני מנסה לעשות משהו קצת שונה, יש לי את פודקאסט עצמאית שאני מראיינת שם נשים ואנשים סופר רלוונטיים ומעניינים לפעילות שלי, אבל היה לי נורא ומאוד מאוד חשוב לארח את סמדר שאני כבר אספר עליה, והחלטתי זה שהיא גרה רחוק מאוד לא אמור לעצור אותנו, אז אנחנו ננסה לעלות לבלוג מצולם שיעלה כמובן ליוטיוב ולאתר ואולי גם לפודקאסט, נראה איך יצא. ונושא השיחה שלנו היום הוא הנפשת לוגו, אבל לפני שאנחנו צוללות להנפשות הלוגו ולשיחה המעניינת שהכנו לכם היום, אני רוצה להציג את האורחת שלי, סמדר שילה מרקוס מסטודיו סמוצ'ין. כתוב לי במשפט, אנחנו דרך אגב ברקע שלנו, אז עזרתי לך לבנות את התוכנית העסקית לעסק המושלם שלך, והגדרת העסק במשפט הוא עורכת וידאו, מעצבת בתנועה ויוצרת סרטים לכל מטרה או אירוע. עדיין רלוונטי? קיצרתי את זה יותר מאז, אני יוצרת סרטים ואנימציות. מדהים, תכלס. איך אנחנו תמיד אומרות? ילד בן 7 צריך לדעת מה את עושה, ונראה לי שזה בול עונה כן. על ההגדרה. אז תספרי לי קצת, דבר ראשון, מעבר לרקע בדקה, כלומר מבחינת הרזומה שלך, מה את עושה? איפה את גרה היום? גם אולי איזה דקה על המהלך הזה שבעצם עברתם שם, על ההתנסות המדהימה הזאת שלכם, ומשם אוקיי, נעבור לנושא שלנו. אוקיי, סבבה. אז זהו, אז כמו שאמרנו, יוצרת סרטים ואנימציות. אני בעצם בוגרת בצלאל, למדתי תקשורת חזותית, תואר בעיצוב בעצם, עם התמחות בעיצוב בתנועה למושן. ולפני כמה שנים כבר פתחתי את הסטודיו שלי, שאני עובדת פה בעיקר עם, היום אני מכוונת בעיקר לעסקים, אני עושה סרטי תדמית, סרטי הסברה, הנפשת לוגויים כמובן, שנדבר על זה. זהו, יש לי סטודיו, אני שוכרת עכשיו בחלל עבודה פה נחמד, וזה, כמו שאמרת, להגיד איפה אני, אז אני נמצאת בלייפציג בגרמניה כבר כמעט שנתיים. אנחנו עושים שנתיים? תכף שנתיים, יואו, זה עוד מטורף. חודש. זה הזמן מטורף, טס, ממש. ועשינו רילוקיישן עצמאי, אני ובן זוג ושני ילדים, שני חתולים. פשוט החלטנו שבא לנו הרפתקה ככה לגור במקום אחר, לראות את החיים בקצב אחר, בתרבות אחרת. זה היה כמובן לפני המלחמה וזה לא היו שיקולים, אבל באמת החיים פה הם די שלווים וירוקים, ואני נוסעת על אופניים כל היום, ונחמד לי ככה השילוב הזה, קצת אחרת. מדהים. והלקוחות עדיין רובם בארץ. גם כשהייתי בארץ לא הייתי פוגשת אותם, כי זו עבודה שמטבעה היא מרחוק, אני על המחשב וזה, אז מהבחינה הזאת זה לא שינה עם משהו. אז הפתרונות שלך היום הם בעיקר אישיים או עסקיים? כלומר, קהל פרטי או עסקי? היום אני מכוונת יותר לעסקי, אני עדיין עובדת גם עם אישיים, בסרטים לאירועים שאני עושה, בר מצוות, חתונות וכאלה, אבל גיליתי שיותר נוח לי ונעים לי דווקא ללכת לכיוון העסקי, ושם אני רוצה להתפתח יותר לאנימציות, טיפוגרפיה וטקסטים בתנועה ופרסומות גם, כל מיני דברים כאלה. מדהים, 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 מדהים. אז בעצם הקהל הוא עסקי, מגיעים יותר מעצמאיות, כן, חברות, משרדי פרסום, מי הקהל שלך את בעצם, או כולם? החברות במשרדי פרסום עוד לא פיצחתי, כאילו היו לי כבר לקוחות כאלה, גם יותר גדולים, עוד לא פיצחתי איך להגיע אליהם בצורה קבועה, אבל באמת יצא לי לעבוד עם כאלה, וגם הרבה עם עצמאיות, עם עסקים קטנים בינוניים. הנפשת לוגויים זה למשל שירות שעסקים כמוני ככה, קטנים בינוניים מאוד אוהבים ומאוד מתאים. אוקיי, מגניב. אז בואי במעבר חד נעבור לדבר על לוגויים, אבל לפני שאנחנו מדברות על... רגע, הנה, שמה אוזניות. אין בעיה, נחכה לרגע. כן, אוקיי, בסדר? שומע טוב? כן. מעולה. אז לפני שנדבר על לוגויים מונפשים, אני רוצה שנייה רגע שנדבר על לוגויים בכלל, אוקיי? מהמם. זה בסדר שכאילו לצורך העניין את לא מעצבת גרפית, אז את לא זאתי שמכינה את הלוגויים,
אבל אני רואה פשוט בשיח של עצמאיות המון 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 דיונים על העניין הזה, האם בכלל צריך לוגו? דרך אגב, לא רק עניין בזה, גם המון בלבול. האם בכלל צריך לוגו? באיזה שלב? ו... וכמה להשקיע בזה? ואני שואלת אותך בתור עצמאית, אוקיי? כלומר, מה עמדתך לגבי הנושא? אני גם אשמח לשתף מה עמדתי לגבי הנושא, ומשם נמשיך. אז מה דעתך לגבי לוגו בכלל? כלומר, האם את ממליצה לעצמאית שעכשיו יצאה לעצמאות, או עצמאית כבר פעילה, לעצב לוגו? זו שאלה טובה. אני חושבת שברגע הראשון שאת רק יוצאת וכרגע הגעת לעולם, אז ממש לא צריך את זה בהתחלה. צריך יותר להתבסס, צריך למצוא קצת לקוחות, צריך למצוא את הדרך שלך בכלל, כי לוקח זמן להבין מי את, מה השירותים שאת מציעה, מה הלקוחות שאת מחפשת, אז לעשות לוגו ממש עם היציאה, כאילו עם הפתיחה של העסק, בעיניי זה מיותר, כי סיכוי טוב שזה ישתנה אחר כך ומהר מאוד תביני שזה לא מתאים לך. אני כן חושבת שזה דבר חשוב. זאת אומרת, מצד אחד יש עסקים שיכולים להסתדר גם בלי לוגו. עסק שהוא שירות, נגיד של אישה אחת, ועסק קטן יחסית. יש דברים שבשיווק שלך בסושיאל לצורך העניין, יותר חשוב שתהיה לך איזושהי אחידות. המותג יכול להיות לצורך העניין מורכב גם מצבעים ומפונט שחוזר על עצמו, וזה כבר יוצר לך איזושהי זהות בעצם של מותג. אבל כן מגיע איזשהו שלב, כשאת רוצה להתאפס קצת כיותר רצינית, את רוצה שיותר יזכרו אותך, שישר יזהו אותך בכל מקום. את מוציאה, בוא נגיד, אני בהתחלה היו לי קבלות פנקס כזה, שקניתי בסטימצקי ב5 שקלים, ורשמתי על את השם שלי, ואני חושבת שבהתחלה זה הכי לגיטימי, אבל אחרי גם לי היה שנה, כאלה. כן, כל אחת מתחילה ככה. נכון, מתחילים ממשהו. זהו, ולאט לאט את מתקדמת, ואז עברתי למערכת הדיגיטלית, ואז רגע, אני רוצה שגם יבינו ישר מי אני, אז ברגע שיש את הלוגו, זה כאילו זה משדר משהו, זה משדר מקצועיות. נכון. אז כן, אז מגיע השלב שכל אחת צריכה להבין לבד, אני חושבת מתי זה בדיוק. באיזשהו שלב את חייבת כבר את הלוגו, ואת רוצה לשדר את המקצועיות הזאת בעצם. נכון, אז אני ממש מסכימה. אני חושבת שחלק מהעניין בתשובה שלך, וזה הדגש, הוא כשאנחנו פותחות עסק, או בשלבים הראשונים של עסק, אנחנו לא באמת מבינות את העסק. ואנחנו דרך אגב, גם אם בנינו לו תוכנית עסקית בשלב הזה, אנחנו לא באמת מבינות אותו, כי אין לנו בעצם את מבחן השטח, מבחן התוצאה, כדי שנוכל להגיד מי העסק שלנו במהות שלו. זה כמו שתינוק, אמנם אני טוענת שתינוק נולד גם עם איזה שהם מרכיבי אישיות מסוימים, אבל עדיין אין לו אופי, אוקיי? כלומר, הוא מתעצב תוך כדי חייו הראשונים בעולם הזה, וזה בדיוק שווה ערך גם להתפתחות של עסק, ולכן בעיניי להשקיע בלוגו בתקופה הראשונה של העסק זה טעות ובזבוז כסף, כי בסוף את באמת לא יודעת להוציא ללוגו את הערכים שתרצי להדגיש אותם בתוך הלוגו, וזה הולך להיות חלק מהותי מתוך השיחה שלנו בהמשך גם על הלוגוים המונפשים. דרך אגב, משהו מאוד חשוב שצריך להגיד על לוגוים, לוגו זה לא לכל החיים, כלומר לוגו הוא סוג של אבולוציה, העסק מתפתח, גם הלוגו יכול להשתנות, אז גם זה שעכשיו עשינו לוגו לא אומר שום דבר לגבי ההמשכיות שלו, באיזשהו שלב הוא פשוט ירגיש לכם לא מתאים, וכשהוא מרגיש לא מתאים, הגיע כנראה הזמן לשנות אותו. אני ממש הרגשתי את זה אצלי, זה ממש היה קטע. באיזשהו שלב כבר היה לי קשה להדביק אותו במייל, כלומר היה לי קשה להוסיף אותו, כי הוא כבר לא היה מדויק. כן, האמת שאני גם קצת מרגישה, כאילו, אני החלפתי כבר פעם אחת לוגו, והיום גם הלוגו שלי מרגיש לי קצת פחות כזה, אני עוד לא שם לגמרי, אבל ברור זה לי שאני מדהים. אחליף אותו. אז דבר שאני צריך להבין, זה סימן דרך לזה שמשהו שם לא מדויק. וגם אם כן. הלוגו מופלא ונפלא, אוקיי? ויש לך לוגו מקסים. אבל הנה, זה לא אומר שום דבר, זה אומר שאת בצמיחה בהתפתחות שלך. וזה בסדר, החוכמה היא להרגיש שלמות עם כל העשייה שלנו, והדברים הקטנים האלה, דרך אגב, בעיניי, מאוד משמעותיים. כי כשאני היום מדביקה את הלוגו המונפש שלי, שנדבר עליו עוד מעט, בתוך האימייל, אני מה זה מבסוטה. כל פעם שאני רואה את ההנפשה הזאת, זה עושה לי כיף בלב. נכון, וזו התחושה שאנחנו רוצות לצאת איתה בסוף. לגמרי. מעולה. אז עכשיו בואי נדבר על לוגו מונפש. אז למה בעצם יש לי לוגו? אז למה בעצם להנפיש אותו?
אז זהו, קודם רציתי להגיד שאמרת משהו, את לא מעצבת גרפית, אז רק להגיד שאני בהכשרה שלי, אני מעצבת גרפית, כאילו למדתי עיצוב גרפי, הייתי קול. בקורס לא, זה לא היה קורס ללוגוים, אבל למדתי כאילו את הדברים האלה, אבל זה לא מה שעושה לי זה לא הפאשן שלי, לבנות בעצם את המותג של העסק, ואני לא אם מרגישה אני באה אליך עכשיו לעיצוב לוגו, את תעשי לי? לא, באופן לא, כללי, לקוחה. לא, אז לזה הכוונה. כלומר, את לא אני רק מתעסקת אומרת, בעיצוב גרפי. כן. כן, כאילו יש לי את הכלים, אבל אני לא אעשה את זה, כי אני לא אוהבת את זה ואני לא מרגישה בנוח עם זה, אבל מה שאני כן אוהבת זה לקחת לוגו קיים ולהכניס לו את האנימציה, מבחינתי לקחת איזשהו משהו סטטי ולהכניס לו אנימציה זה כמו קסם, זה כאילו הופך אותו למשהו, לא משהו אחר, אבל משהו שונה ומשהו מוסיף לו עוד איזשהם אלמנטים שבהם את יכולה באמת, אם מדברים על מותג ועל הערכים של העסק שלך, אז את יכולה עוד יותר להסביר מה הם, כאילו בלי מילים בעצם, שיבינו תוך 5 שניות של הנפשת לוגו, את כל מה שרוצה להגיד, אם זה מקצועיות, או כיפיות, או הומור, או כל מה שתרצי. אז ואיזה כיף, כבר יש לי את חלק מהדוגמאות שלך בראש, שאת כן. ממש מדברת על זה, אני ממש רואה איך זה קופץ לי מול העיניים ומה המסרים שרצית להעביר בהם, אז אני חושבת שבואי ממש נצלול כבר לדבר הזה, כי כאילו אוקיי. זה ממש מספיק. נדרש להתחיל לשתף מסך ולדבר על דוגמאות. אה, איך נעשה את זה? פשוט בואי תני לי דוגמה מאוד לא טובה, שנתחיל איתה, שאלה טובה. שלא טובה, אוקיי. כן? ומשם אני גם אשמח לשתף בלוגו המונפש שלי, כן. שאני כמעט, גילוי נאות, סמדר היא לקוחה שלי, מאי רדומיר מפינקי שהוא היא לקוחה שלי, ובזמנו את ההנפשה מאי עשתה, וזה בסדר, אני אוהבת לפרגן לכל הלקוחות שלי. אבל אני כמעט בטוחה שזה היה, הסיבה שבסוף הנפשתי אותו, זה היה בהשראתך. או שהסיבה שהכנסתי אותו למייל היה כן. בהשראתך. הוא היה כאילו, את מונפש ואני נורא אמרתי היית לה, מעורבת בתוך הדבר הזה של הנפשת לוגו שלי, אז אני גם ממש אשמח שנעלה גם את שלי ונדבר עליו. יאללה. דווקא כדוגמה טובה, לא כדוגמה שלילית. אז בואי נתחיל עם הדוגמה שלך דווקא, כי... אוקיי, אז רגע, אז שנייה, אני מכינה אותה על דקה, כי אני כן רוצה גם להראות את ההנפשה שלו במייל. אז רגע, דקה, ממש. יכול להיות שיש גם אנשים, הרבה פעמים שאני מדברת עם אנשים, לא כולם יודעים מה זה הנפשת לוגו, זה כאילו עדיין לא ברור, אז צריך קודם לראות דוגמה טובה, אני אוקיי, חושבת. אוקיי. נתחיל ממשהו טוב. אז יאללה, אז בואי נעשה share screen. תגידי מה את רואה. אני רואה מסך עם החתימה, אבל זה לא זה, אז אוקיי, אז אוקיי. בואו נתחיל מזה. אז זה בעצם הלוגו המונפש שלי. בואי נראה אותו. רגע, למה זה לא עובד? רואים אותו טוב? כן, אמרו לי. בואי נעשה אותו שוב. יש לי אותו דרך אגב בעוד פלטת צבעים, גם על רקע צהוב. יופי, אז אני זה... זוכרת ששלחת לי את זה, ואז אמרתי, אבל למה זה לא בחתימה במייל שלך? כאילו, צריכים לראות את זה כבר נכון, זמן. נכון, אז עכשיו בואי נראה את זה בחתימה במייל, האם את רואה אותה? רגע, איזה... הנה. האם רואים הנה. אותה? כן, רואים. יופי. אז בסדר, נראה רגע, הוא יקפוץ עוד פעם, ואז אני אפסיק את השיתוף מסך. אוקיי, אז בעצם, אז מה אנחנו... נאבד לי הקובץ השני? לא, אל תגידי לי שנאבד לי הקובץ השני. אוקיי, נשים אותו שוב. אז בואי דברי איתי על זה רגע, בסדר? אני רוצה את העין שלך, אני לא כן. אובייקטיבית פה בכלל. קודם כשאת כל יש לך... מסתכלת על הלוגו, הקרדיט ללוגו שלי זה לאש ברנדינג, רעות הג'אדג' שהיא גם נכון, לקוחה שלי לוגו לשעבר. מהמם. הוא באמת מהמם, ואנחנו מאוד שמנו שם דגש על הערכים שאני רוצה להראות בלוגו, במיתוג מחדש שלי בעצם, כי לפני זה זה לא היה מיתוג. כשאת מסתכלת על הלוגו הזה וכולל על ההנפשה שלו, מה את רואה? אני רואה מישהי מקצועית, אני רואה שיש לך באמת כמו שאתה איזון עבודה חיים, כאילו אולי זו לא המילה שישר הייתי חושבת בלי לדעת כלום, אבל ברגע שזה כתוב, אני אומרת, וואלה, זה מתאים, יש פה את האיזון, ויש פה את החיים, ויש פה איזשהו הומור עם כל הקפיצות הקטנות האלה, כאילו, אני חושבת שזה ממש מייצג אותך. זה מראה כאילו גם מקצועיות וגם איזושהי כלילות יחד עם זה, אז זה מקסים בעיניי.
אז אנחנו באמת רצינו לשים שם דגש של הערכים של העסק שלי, שזה כן משהו שהוא קלאס, כלומר אנחנו כן רוצות להראות שהוא פרימיום, אבל מצד שני מאוד נגיש, מקצועי, אבל אני לא רוצה לשים את זה אחד מול השני, אבל מקצועי, אבל קצת קליל. אני חושבת שחלק מהעניין כן. אצלי זה שאני יודעת מאוד להתאים למי שנמצא מולי את הייעוץ ואת הליווי. ורצינו להראות את זה פה, שזה לא צריך להיות ייעוץ, לא צריך להיות כבד, ובאמת הערכים הכי בולטים של העסק שלי זה איזון עבודה חיים. כי מאוד חשוב לי להבין שיש את העסק ויש אותנו. ואני חושבת שזה אחד מהיתרונות הבולטים שלי בתוך הליוויים, שאני מאוד מקפידה להתאים את העסק לתוך הבית. מהמם. וגם ככה מגיעות הלקוחות שזה מה שהן מחפשות. אז היה לי מאוד חשוב לשים את זה כמיני סלוגן כזה, שיבינו שזה המודל. אם את מחפשת להיות וורקהוליק 24/7, אני יכולה לא לעזור לך, אצלך. אבל כנראה שאני לא בטוח מתאימה לך. כן, לא אוקיי, אצלך. ובעצם בהנפשה וגם בעצם במייל, כשאת מקבלת ממני מייל, מה את מרגישה עם הדבר הזה, שיש את הדבר הזה שהוא טיפה יותר דינמי? קודם כל זה עוד יותר מקצועי בעיניי, כאילו יש לחתום, זה שלבים, כמו עם הקבלה מנייר, אז בהתחלה את לא חותמת כלום, אז את סתם כותבת אורית, ואז את הופכת לאיזה חתימה עם שם וטלפון וזה, ואז יש לך לוגו, פתאום כזה וואו, מקצועי, יש לה אתר גם, ואז בעיניי כשיש את הלוגו מונפש, זה עוד איזה שלב אחד מעל, מי שמולך גם מידע שוואי, השקיע בעסק שלה, אם חשוב לה הדברים האלה. אז זהו, וזה גם בלי להבין את זה, כאילו, בתת מודע אני חושבת שמקבלים את כל הערכים האלה שדיברת עליהם כרגע, ממש רואים את זה. מדהים, ואני חייבת להוסיף שאני מקבלת המון פידבקים על זה, שזה מראה שזה עובד. כן? כן, כי חוזרים אליי ואומרים לי, וואי, איזה מגניבה החתימה הזאת, כלומר, זה כבר לא פתאום חתימה. חתימה, זהו. יש לה קטע, אם אני מחפשת פרטים, אז אני אלך לחתימה, אבל פה היא יותר מזה, היא בעצם גורמת לי לעצור. אז כבעלת עסק זה מעולה, כי גרמתי עניין וסקרנות לגבי עוד משהו שיש לי בתוך הוויזואליות של העסק. בדיוק. הנה, השבוע מישהי כתבה לי שהתכתבתי איתה, בכלל הגבתי לה על ניוזלטר שלה, כאילו, כתבתי לה כמה מילים, כי אהבתי את מה שהיא כתבה, ואז היא ענתה לי כאילו על מה שכתבתי, וכתבה, אומייגאד, מה זה הלוגו האנימציה המהמם הזה? ביקרתי באתר שלך, אני רואה שזה שירות, מה אני צריכה לתת לך כדי לקבל הצעת מחיר? הבנת? ועכשיו היא בדיוק. לקוחה, כאילו, זה הגיעה זה. דרך, זה הלמה כן, למה לעשות את זה. כן, כן, מדהים. ממש ככה. אז יאללה, אז מהדוגמה הנהדרת שלי, בואי נלך לדוגמה הפוכה ממש לא נהדרת. אוקיי, רגע, אז בואו נלך לדוגמה, יש את הלוגו שבשנת 2012 הייתה אנימציה, לא אנימציה, הייתה אולימפיאדה בלונדון. רגע, אני אעשה שיר אני סקרין. רק אעשה גילוי נאות, הדעות שלנו פה הן דעות שלנו שכמובן לא משקפות שום דבר אה, כנגד או בעד הלוגוים שאנחנו מדברות עליהם, אז זה רק לצורך למידה, דיסקליימר קטן, וכמובן כל אחד יש לו את הפרשנות שלו לכל אימג' שהוא רואה. נכון. אבל ספציפית הלוגו הזה, וכשעשיתי מחקר לאיזושהי הרצאה שנתתי לו מזמן על לוגוים, וחיפשתי מה הלוגוים הכי מכוערים, אז זה ממש איך נבחר עשית חיפוש בגוגל? פשוט חיפשת לוגוים ugly המכוערים? logos, כן. והלוגו מעולה. הזה שרואים עכשיו, את רואה אותו? כן, של האמת שהוא אולימפיאדת באמת 2012, פשוט נחשב כאחד הלוגוים המכוערים אי פעם. גדול. ואז לא מפתיע לגלות שגם ההנפשה שעשו לו, אני אראה עכשיו זה איזשהו סרטון תדמית כזה של אולימפיאדת 2012, זה קצת לא באיכות בגלל אוי, זה נורא מאיים. והם שמו, קלטת שהלוגו שם על הרצפה עוקב אחרייך? גם יש לזה מלא. לא ראיתי, אבל את רואה, הם שמו מין כל מיני צבעים, רצו כזה צבעוניות, ואני יודעת, וייברנט וכאלה, זה קצת מרגיש אבל לי סרט אימה, דרך אגב, ממש. זה ברמה שכשחיפשתי את ההנפשה שלו, ביוטיוב הייתה אזהרה שזה עלול לגרום להתקף אפילפסיה למי שיש לו, מטורף. זה כן, אני כאילו, יכולה להבין, תסתכלי את כל האלמנטים שקופצים שם. אני אדלג רגע לסוף, אז יש כל מיני קטעים של האולימפיאדה, ובסוף זה מגיע ללוגו, זה, וואו, וואו, וואו. והנה,
הפואנטה היא שלא כל הנפשת לוגו היא טובה, צריך לדעת לעשות את זה נכון, כי זה ממשיך לזוז ולקפוץ, כאילו, באמת, מה נסגר איתכם? אז לא, זה מטורף. צריך לדעת לעשות את זה נכון. לא, גם אין פה גם שום אלמנט בתוך הדבר הזה שמרגיש לי קשור לאולימפיאדה. אני קראתי על זה, אני לא כל כך זוכרת, אבל ראיתי ממש רעיון עם החברת עיצוב שמיתגה את כל האולימפיאדה, ואין כל כך הרבה, אתה יודעת, זה משהו שילמו להם מן הסתם מלא אלפי כסף. דולרים, ויש מניפסט שלם מאחורי זה, לא יודעת. כן, זאת מאוד, דוגמה ממש הם כאילו לא בכלל הוציאו, עזבי את ההנפשה, סליחה, פסיכודלית, הם בכלל לא, אני לא, עברנו על זה מהר, אבל אין פה שום אלמנטים של הדבר הזה שקשור לספורט ותחרות. כן, יש אלמנטים בסרטון שקשור לאנשים רצים, אבל כל השאר לא קשור, הם כאילו פספסו ביג טיים את המטרה. לגמרי. וזה, כן, וזה, את ובסוף זה יודעת, שפה, זה בסוף שפה שמדברת מותג, מדברת אירוע, בסדר? אז זה שזה אירוע ספורט, ויש פה איזה משהו שצריך לתת לו לידי ביטוי את כל מה שקורה שם באירוע הזה, אבל אין בו כן. כלום. זה פשוט מצחיק, כאילו, שמהלך כזה ששילמו עליו באמת מי יודע כמה, ככה זה נראה, ועוד שהם קטלו אותם באמת, כאילו, אחרי זה מסיבת עיתונאים, ובריאיון הזה שראיתי בחברה, הם פשוט לא הבינו את זה, זה היה חדשני מדי, לא, זה פשוט זה לא טוב, אבל אין מה מישהו לעשות. אישר את זה גם מטעם נכון, האיגוד הספורט, או אני לא יודעת כן. איזה... טוב, אני לא מבינה את זה. טוב, בואי אוקיי, בואי נעבור נעבור לדוגמאות, לדוגמה הבאה. דוגמה אז שקצת יופי, אז יש יותר, לנו עכשיו דוגמה ממש רעה, מפה אפשר רק לעלות. אוקיי. אמ, השאלה היא, אני יכולה לראות משהו גם לא שלי, אבל בעצם, רגע, רואים את זה טוב? בעצם זה דוגמה ללוגו מונפש, אחד הראשונים שהיו בארץ, אני חושבת, וואו, של הטלוויזיה החינוכית, זה מין לפיד כזה חמוד, אני מצאתי את זה במקרה, ואני מתה על זה, כאילו, אני מאוד אוהבת את זה דרך אגב, גם אני מתה על זה, המרכז ממש. לטלוויזיה לימודית. גם תראי, אנחנו מסתכלות על זה מהצד, הסיבה שאני חושבת שהשיחה הזו גם מעניינת בשבילי ובשבילך, זה שאת מביאה את הצד המקצועי, ואני מביאה את הצד מהצד של האובייקטיביות שלו. לא, תשאירי את המסך. כן, רגע, ואיך שאת רואה את האלמנטים, אני כבר מצליחה לזהות על מה מדובר. וזה חיבור נורא חשוב למותג. נכון. עכשיו, זה נכון שזה כבר למותגים מוכרים, כלומר, אנחנו היום כבר מכירות, אז יותר קל לנו לראות, אבל את יכולה לראות את זה גם על מותגים היום, בעידן הנוכחי, שבסוף, לפעמים הם אפילו לא צריכים להגיד מה שם החברה, כי כבר האלמנטים מוטמעים בתוך זה הם זכירים ומקושרים כבר למותג, ופה רואים את זה מאוד. נכון, דרך אגב, אחר כך זה הפך להיות כזה, את זה מה אני זה אחר כך? יש זוכרת. לו, את זה אני גם, המותג וואי, הרי נכון. משתנה, דיברנו על לוגוים, טוב, פה זה עדיין אותו לוגו בעצם, אבל זה שנות ה-80, התאימו את זה זה גם נהדר, את האנימציית תלת זה מימד גם נהדר, כזאת, תחילת כן. שנות ה-90, אני ממש זוכרת את זה מהילדות, רק תחשבי ואחר כמה זה גם כך, חדשני בעידן הזה שהם עשו את שניהם. לגמרי, לגמרי, וזה מה ש... רגע, משהו. ומאז החינוכית שינתה את הלוגו לחלוטין, אבל עדיין יש להם את העניין הזה של ההנפשה. זאת אומרת, זה מגניב לראות גם איך זה משתנה עם השנים, עם המותג. זה לוגו שהוא ספציפי, אני לא יודעת אם את יודעת, אבל הוא ספציפי, היה לאיזשהו אירוע מסוים? כי כאילו הוא נורא זה חג חגיגי כזה. שמח, כן, יש להם פשוט כזה אוקיי, זהו, לכל כי פספסתי את החג מתאים שמח, הנה, תראי מה קרה לי מהצד. לאן הפוקוס שלי הלך עכשיו? אני לא יודעת אם שמת לב לזה. לדברים שמסביב. לדברים הקופצים מסביב, מעניין. שבלבלו אותי, את יודעת למה? תראי, אפילו פספסתי את החג שמח. הם בלבלו אותי בגלל לא את עשית, נכון? לא, לא. הם בלבלו אותי בגלל שכאן חינוכית בעיניי הוא מוסד כבד. אוקיי, ומשהו כן. בהנפשה פה, זה ערוץ לא, הם 11, ממש נכון? לא כבדים. כן, אבל הם ממש לא כבדים. החינוכית זה... בעיניי זה עדיין נתפס כערוץ של פעם. אז עכשיו, זה זהו. מעניין מה שקורה פה, כי הם רוצים לעשות לך איזשהו מעבר למשהו שהוא קצת בעידן החדש,
נכון. נכון? ורואים את זה בלוגו, ממש רואים את זה, ואני אוהבת אותו דרך אגב, את הלוגו, אבל פתאום כל ההילולה מסביב מבלבלת אותי, שאני אומרת, רגע, באיזה מסיבה אני נמצאת עכשיו? עד כדי כך שפספסתי את החג שמח. אז וואו. כמובן צריך להגיד שיש פה עניין של הקשר, כלומר, יכול להיות שאם היינו עכשיו בראש השנה והייתי רואה את הלוגו הזה בטלוויזיה, לא היה לי הדיון הזה שעכשיו העליתי מולך, אבל אותי הוא קצת בלבל, למרות לא, אבל שההנפשה נפלאה. מה כן, שנחמד זה שיש להם כזה באמת לכל אירוע, הם מתאימים את ההנפשה עם יפה, הרגעים וזה, אין לי את כולם, אבל אני כן רוצה להראות עוד משהו. מדהים. אה, את זה למשל, שזה גם, זה עוד, כשרק התחילו את כאן, זה היה עוד כאן בהקמה, זה מה אוי, קול. שמצאתי, אבל זה גם נחמד. כן, כבר בהתחלה הם עשו את האנימציה הזאת של הנון, הקו, שהופך לנון, שהופך לאלף, שהופך לקו, זה, אני מתה על זה, באמת, אני כאילו גם זה, אוהבת את זה מאוד, מאוד. זה מספר כל כך הרבה, זה עוד לפני לדעתי שהערוץ עלה לאוויר, אולי אפילו כבר הציגו את המיתוג שלו, וזה מספר כל כך הרבה. נכון? זה כבר בונה סיפור מותג. זה בדיוק כן, העניין, יש פה כבר סיפור. כן. זהו, אני אראה לך, בואי נמשיך בעוד דוגמאות. אני אראה דוגמה, רגע, של עוד לקוחה שלך, אלישבע בן אדטו, שהיא נומרולוגית. רגע, למה לא רואה? חכי, אוקיי, אל תספרי עדיין עליה, בואי נראה את הלוגו. סבבה. אז יש לנו את המספרים. רמז דק. אלישבע מדהים. בן אדטו, תעשי אותו עוד נומרולוגית. הפעם רגע, שיהיה כן, שנייה. זה עושה בלופים, וגם מדהים. אני אוהבת את זה אז באמת שאפשר, יש לה... אלישבע היא נומרולוגית מדהימה. ו... ומה בעצם היה חשוב לכם להראות פה, בתוך התהליך של ההנפשה? אה, באמת לי היה חשוב להתחבר לעולם הזה של המספרים, שאני אגב לא קשורה אליו ולא זה, אבל היא שלחה לי גם מין ספר מותג כזה שהכינה לה מעצבת סטודיו לימונדה, שזה היה נורא נחמד, כי ממש ראו איך זה משתלב, אבל בעצם מה שיפה פה זה שהלוגו לא כולל שום מספרים, כן? אבל יש את החיבור הזה של שני העיגולים, ובספר מותג ששלחה לי ראיתי כל מיני מספרים, ואמרתי, אני רוצה מאוד להכניס את המספרים האלה ללוגו. זה וזה כמעט נדרש דרך אגב, כלומר, לא נכון, בלוגו, לא חייבים בלוגו, כי בלוגו מאוד ברור מה היא עושה, אז לא חייבים לזה בדיוק, ייצוג של מספר. נכון, זה היופי אבל בהנפשה, כי באמת, לעשות לוגו, אם עכשיו בלוגו שלה היא הייתה עושה מספרים 1, 2, 3, 4, זה היה קצת obvious כזה, נכון, אבל בהנפשה את יכולה להביא עוד איזשהו פן מעבר לדברים שרואים בלוגו ולהכניס, כאילו, עצם זה שאפשר להכניס אלמנטים שאין אותם בלוגו, ואז בעצם הפכתי את השני עיגולים האלה לשתיים והשלוש, וזה באמת הקסם מבחינתי. מדהים. גם יש, עוד פעם, תראי מה זה, זה סיפור. כן, זה ממש סיפור. אנשים, יכול להיות שאנשים בכלל גם לא מודעים לעניין הזה של מה קורה פה. כלומר, ואני מזמינה להתחיל להתבונן בדברים האלה שהם קצת דינמיים, וכאילו להבין איך עשית פה את החיבור הסגול עם הצהוב, אם אני לא טועה, נכון? כן, שבסוף הופך להיות המהות של הלוגו. זה פשוט מדהים. אני צריך מאוד מאוד לראות את זה אוהבת את כמה פעמים ההנפשה הזאת. בשביל לראות מה קורה. כן, כן, אבל זה בדיוק מה שיוצר את הסקרנות, ובסוף במודע ובלא מודע. במודע זה הסקרנות של מה קורה פה, ובתת מודע זה איך את עושה את החיבור, שבסוף אני מקבלת מסרים שבסוף מוטמעים לאלישבע מספרים. נכון. דרך אגב, היה לנו, לא ויכוח, אבל היא ביקשה, אני שלחתי לה את זה בגרסה כזאת שזה המספרים, הופך לשם, ואז שוב למספרים, וזה ככה רץ בלופ, ואלישבע ביקשה שזה יהיה קודם השם, ואז המספרים וחזרה לשם. זה כאילו שאלה של מה את מראה קודם. נכון, זה גם, זה גם גרסת שיח הבמאי. חשוב. כן, זה בסדר. זאת גרסת הבמאי שלי. זה, דרך אגב, הכל נכון, אבל נכון, זה פשוט נורא חשוב שמי שבעצם מזמין העבודה יהיה מאוד מחובר לתוצר. נכון, וגם אפילו עניין הזה של סדר, מהירות, צבעוניות, בסוף את צריכה שהיא תהיה מרוצה, היא הלקוחה שלך, כן? לאו דווקא אלישבע ספציפית, אבל גם אלישבע בפרט. אז את רוצה שהיא תהיה מרוצה, ולכן באמת אני חושבת שאחד מהערכים גם שלך זה שאת מקשיבה ללקוחות שלך. כן, כלומר, יש תמיד את הדילמה הזו אצל מעצבות של כמה ללכת עם האמת המקצועית שלי, לעומת האמת של הלקוח. נכון.
אז עוד פעם, במקרה הזה אמרתי לה, אני כן. חושבת שזה יותר מגניב לעשות את הסקרנות הזאת. פשוט שלחתי לה את שניהם, אמרתי לה, קחי, שיהיו לך שתי גרסאות, מדהים, מדהים, תשתמשי במה שאת מדהים. רוצה. יאללה, דוגמה הבאה. טוב, מה עוד אני יכולה להראות? בואו נראה. אמ, אוקיי, יש, זה חברה שקוראים לה Bikes for Kids, הם מוכרים אופניים, זה די ברור, אופניים לילדים, אבל הם בדגש על אופניים מקצועיים. שלחו לי את הלוגו הזה לנפשה, שבעצם הגרסה הסופית שלו היא ככה, כן? אין את הקווים האלה. ואמרתי, אני חייבת רגע, להכניס את מה זה אין את האופניים. הקווים האלה? איזה קווים אין? אה, תכף אוקיי. תראי אלה שזזים. עכשיו, ברוב הפעמים, אגב, שאני עושה הנפשה ללוגו, אין לי קשר עם המעצב או המעצבת של הלוגו המקורי, לצערי, אבל אני צריכה להכניס את הפרשנות שלי. אז אני לא יודעת אם פה הכוונה הייתה, אני ראיתי את שני הדברים האלה בתכלת, אמרתי, זה ממש כמו אופניים. סביר להניח, מאוד הגיוני שזאת באמת הייתה הכוונה של רגע, המעצב, קיבלת את הלוגו ככה? ככה קיבלתי זה היה אותו. סטטי. כן. אוקיי. כן, אני גם, ואמרתי, יש לי הרגשה שזה קשור באמת. כאילו עכשיו זה גם ברור כי כבר ראית איך הלוגו כן, מתחיל, כן, אבל נכון. אמרתי, אני רוצה שיראו את האופניים, זאת אומרת להראות איזשהו חיבור בין האופניים ללוגו. ועשיתי מחקר, אין לי את זה פה עכשיו את זה, אבל ממש חקרתי באינטרנט כל מיני סוגים של אופניים מאוירים, כדי לראות איך אפשר להפוך את זה בעצם לאופניים. אלה האופניים שיצרתי בסוף, שהם בעצם מורכבים משתי הצורות האלה שראינו של הלוגו. שוב, קול, זה משהו מגניב. שצריך לראות אותו כמה פעמים שוב ושוב, אבל עד הנה, שאת... תסתכלי, ראיתי אותו מקודם. כן. אני כמעט פספסתי בהתחלה. תראי כמה המוח שלנו יש לו שלבים של העיבוד. העיבוד עם עין. כלומר, אגב, לפעמים זה משהו מאוד קטן שלא שמים לב אליו, יכול להיות שגם תחשפי לזה מדהים. ולא תשימי לב אפילו. אבל כשאני כבר ראיתי את הלוגו, כבר ראיתי את האופניים, אז את רואה, זה כבר נכנס לי לתת יכול מודע. להיות. לא, אני אומרת לך, זה בוודאות, כי אני פספסתי את האופניים במהות, כלומר, חיכיתי שיגיע הלוגו. זה היה נראה כן. לי כמו איזה טיימר, ועכשיו אני רואה את האופניים, אז זה עשה את העבודה, מדהים, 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 וזה מדהים. מזכיר לי שבהרצאה שהעברתי לא מזמן על פגישת לוגויים, עשיתי ניסוי, ועשיתי אותו לפני זה גם כהכנה על כמה, על איזה 20-30 אנשים, לקחתי שני לוגויים, שמתי אותם אחד ליד השני, שני לוגויים שונים, אבל עם מאפיינים דומים, אחד מהם היה עם הנפשה ואחד בלי הנפשה, רגיל, סטטי, ושלחתי את זה לאנשים בוואטסאפ, ואת יודעת, תמונה של צפייה פעם אחת שמשמידה את עצמה כן, כזאת. ואז אחרי חיכיתי איזה שעה בערך, ושאלתי אותם מה הם זוכרים מכל אחד מהלוגויים, וזכרו וואו, הרבה יותר פרטים מהלוגו שהיה בתנועה. מדהים. מבחינת הצבעים שהיו, והאותיות, וכל מיני פרטים וואי, קטנים. תקשיבי, זה ניסוי מטורף. נכון, וזה וואו, ממש הוכיח את עצמו, זה היה מדהים. מדהים, מדהים. כן. טוב, מה עוד אני יש יכולה עוד להראות? דוגמאות? יש לי מלא דוגמאות. יאללה, אז מה בא לך להראות לנו עכשיו? בואו נראה. יש אחד שאני אוהבת שהוא... זו דוגמה יחסית, כאילו יחסית פשוטה, אבל עדיין, זה לוגו שברגע שראיתי אותו, ידעתי מה אני הולכת לעשות איתו. כלומר, הוא הגיע אליי ככה, זה הלוגו הסופי, וראיתי 3 קופסאות. יש פה משחק מיני מיכל של זיכרונות ומיכל של זיכרונות, ואמרתי, טוב, אז את הקופסאות אני חייבת לסגור אותן, וזה בעצם מה שעשיתי. אז כאילו, רגע, למה זה לא? אוקיי. פשוט הן מתחילות סגורות, נפתחות, ויש את ההפתעה, ויחד עם הטקסטים שקרצו כאן. מיכל עשתה עשתה יסודית. בעצם אלבומי מתנות, פופ-אפים כאלה מאוד מאוד מיוחדים, וזה מאוד משקף באמת גם את הפתרון שלה בתוך הלוגו. נכון. מדהים, מדהים. וזה פתרון שבעיניי הוא, מה זה פשוט? כאילו, ברגע שראיתי את הלוגו הזה, ידעתי, אוקיי, זה מה שאני הולכת לעשות. ואז כן. הייתי צריכה רק לפתור את זה ברמה לפעמים הטכנית. לפעמים בסוף גם כהנפשה, לא ברמה הטכנית מאחורי הקלעים של הביצוע, אבל כהנפשה היא לא צריכה להיות הנפשה מאוד מורכבת כדי נכון, להעביר את המסר. פה מאוד רואים את זה. בסך הכל נכון, פתחת, בסך הכל, כן? בסך הכל פתחת את הקופסאות, אבל היא ממש משקפת את החוויה שמקבלים שם בשירות שלה ובמוצר. נכון. מדהים. ואני אראה עוד משהו, רגע. אולי אני אראה את זה. רגע, אני רוצה להראות את זה. אוקיי. אני מציעה לשיתוף. נעשה רגע שיתוף.
של זה. פשוט לא נוח לי להראות את זה פה, עם הלוגו של צביה, של תלת, שהיא גם לקוחה שלך, נכון? נכון. בניגוד שווה להיות חברת קהילת עצמאית. נכון, אגב, הייתה לה הטבה. חכי, אולי בהמשך נעשה גם לוגו מונפש לעצמאית, למה עצמאית זה כבר קונספט, את יודעת, יש לי כבר תתי עצמאית מתחת לעצמאית, כן, והאמת שכן, בהמשך, למה לא, בתכלס. כן. אז זאת צביה בר-אייל שעושה הדמיות תלת מימד לאדריכלות. בניגוד למה שהראיתי קודם עם מיכל, קיבלתי את הלוגו וישר כאילו ידעתי מה אני הולכת לעשות איתו, פה לא היה לי מושג, אני נכנסתי לאיזשהו, נקרא לזה מחסום, כמו מחסום יצירתי כזה, זה לוגו מאוד נקי ופשוט, ובהתחלה חשבתי שאני צריכה לעשות איזושהי הנפשה קלאסית כזאת, של הכי קלאסי לוגו מונפש, שזה מה שעשיתי בהתחלה, פשוט כאילו בנייה של האותיות ככה אחת אחת, אבל זה לא משהו שאני לא אסתדר עד הסוף, זה לא הרגיש לי טוב, גם צביעה אמרה לי שהיא לא שלמה עם זה כל כך, והייתי ממש במחסום, ואז אגב התייעצתי עם מאי רדומיר, שזה כיף נורא שיש קולגות שאפשר נכון. ככה לזה, ובמיוחד כאילו, כמו שתיכן. כן, זה באמת, שת"פ, יש את זה בעוד מקומות, אבל בשת"פ שבהקשר של לוגו מונפש, זה מדהים שיש co-work כזה נכון, להתייעצויות מקצועיות ואישיות. כן, נכון, ובאמת תודה למאי בהזדמנות זו, שוב, היא נתנה לי את הרעיון של ללכת על בלופרינטס כאלה, תוכניות אדריכליות, שבעצם יש בזה המון קשר לעולם הזה של של צביעה. הדמיות תלת מימד, נכון. כן, בוא נראה אם זאת הגרסה, כן, אני חושבת שזאת הגרסה הסופית כבר. הלוגו שהוא בעצם חלק מאיזושהי תוכנית אדריכלית. זה כבר, תסכימי איתי, נראה כן, כן, הרבה יותר מקצועי. בהקשר של הלקוחות שלי גם קצת מאחורי הקלעים, גם בתוך התהליכים, אז אני חושבת אני מאוד אוהבת שהבאת עכשיו את הדוגמה הזאת של איפה היה, איפה זה לא ישב עד הסוף ולאן זה הגיע, כי כן, זה בדיוק ההבדל בין סתם הנפשת לוגו, סליחה, כן, לא בהקשר שלך, כן, בין הנפשת, אני אגדיר את זה אחרת, בין הנפשת לוגו לא מדויקת, ומרגישים את זה, הנה, את הרגשת את זה, זה לא, משהו שם נכון, לא עבד לך, לבין זה נכון, ששנייה רגע, אני, אני אראה מאיפה אני מביאה את זה בצורה נכונה, לא משנה איך עשית את זה, לבין התוצר הסופי שהוא בול, בול. נכון. דרך אגב, הרבה פעמים אני אומרת אהבתי את זה. לליאור, למעצבת שלי, ליאור קמחי, מפלט, שאני אומרת לה, תשחררי את זה עכשיו, כי שנייה, בואי נחזור לזה, כי זה לא עובד. אנחנו נכון, רואות, אנחנו מרגישות, זה לא שם, תשחררי את זה עכשיו, ואז אנחנו משחררות, אחרי כמה ימים, טינג, מסתדר. פתאום בא איזה, וזה מדהים, כאילו כמה זה חשוב בכל תחומי העיצוב, דרך אגב. ממש. ופה ממש רואים את זה, אז אני מאוד שמחה על התהליך שלכן. היו עוד כמה סקיצות בדרך, לא הראיתי את כן, כולם, אבל סקיצות תמיד יש, אבל אני מאוד שמחה שבתוך התהליך, משהו שהוא לא היה מהודק כמו שצריך, הפך לזה, כי זה בול, בול, כן. בול, בול, כאילו באמת, אין דרך אחרת להגדיר את זה. רק דברי עם צביה שתשים את זה בחתימה על המייל, כי כבר אמרתי לה, ודי, כמה אפשר לדבר. צביה, עכשיו אני שולחת לו וואטסאפ, איך שאנחנו מסיימות. סבבה. יאללה, דוגמה אחרונה, דוגמה אחרונה, וואו, בוא תבחרי. נחשוב. אני אעשה, רגע, שתיים. אחת יאללה. קצרה, לא, כן. אחת זה עוד דוגמה של משהו אה, רגע, כשטיפה הסתבכתי איתו גם, לקח לי זמן עד שמצאתי את הרעיון, לפעמים כאילו צריך להבין מה אני רוצה להראות בעצם. זאת ענבל מירום, שהיא צלמת, אגב, גם קולגה, עורכת וידאו, מפיקה, כאילו היא עורכת ממש כמוני, אבל אין לה את היכולות של אנימציה לצורך העניין, אז היא באה אליי ואמרה, אני רוצה לוגו מודפש, שלחה לי את הלוגו, שהיה, אגב, טיפה שונה מזה, אני גם שיחקתי לה עם זה באישורה, ואמרתי, מה אני עושה עם זה, מה אני עושה עם זה, עד לא זוכרת, היו לי גם כמה סקיצות וזה, ובא לי הרעיון של להשתמש בעיגולים הוורודים האלה, שהם יהיו האלמנט העיקרי באנימציה בעצם. ג'יימס בונד. בדיוק, זה ממש תראי, ישר לפתיח של עולה. ג'יימס בונד, מדהים, שזה מדהים, מדהים, זה עם מדהים. אבל נכון תראי חמוד? כבר מה זה עושה, זה כבר מדליק, זה כבר עושה משהו.
וואו, כן, משהו כאן קורה. מדהים. אני אני מתה על מאוד ההנפשה אוהבת. הזו, מאוד אוהבת אותה. אני גם. ואחת אחרונה באמת לסיום, זה היה יחסית בתחילת, באוקטובר אני חושבת, ממש עם המלחמה, איזה מישהו פנה אליי, כאילו פנה לוואטסאפ וביקש הנפשה ללוגו למיזם שהוא עשה, תקווה בידינו, להעלות את המורל כאילו של העם בעצם, והתנדבתי לעשות הנפשה ללוגו שייצא איתן טובול. יש לזה גם וואי, סאונד סמדר, זה לדעתי. כמעט נדרש שתעלי את זה קצת עכשיו למודעות, את הלוגו הזה כסטורי או פיד. כן, אנחנו צריכים כן, גם היום תקווה אנחנו ממש בידינו. צריכים אנחנו ממש זקוקים ללוגו הזה עכשיו, הוא נורא, הוא גורם להרגיש טוב. כן, וככה היד נפתחת עם כן, הפרח, תעלי את זה שזמן טוב להיזכר בלוגו הזה, כי כאילו זה ממש, ממש, ממש. לא צריך כן, אפילו אז להגיד, נסיים תראי בזה מה זה עושה. בתקווה. באמת נסיים בזה בתקווה. אוקיי, אז יש לי שתי שאלות. דבר ראשון, אם אני רוצה להנפיש לוגו, מה זה דורש ממני מולך? מה זה דורש? קודם כל אני רוצה להגיד שהפרטים, יש לי עמוד דף נחיתה כזה באתר שלי, smooching.video, יש שם דף ייעודי להנפשת לוגוים, שיש שם את כל, גם דוגמאות, הרבה שראינו פה, גם מידע על איפה אפשר להשתמש בו ומה צריך להכין. מה שזה דורש זה שיהיה לוגו, קודם כל. אני צריכה אותו רצוי מאוד בפורמט וקטורי, שזה אומר בדרך כלל PDF או אילוסטרייטור. אם יש לכם לוגו שעשיתם אצל מעצב או מעצבת, אז קיבלתם את אם הפורמט אין הזה. להם את זה, את הפורמט הזה, ויש להם רק קובץ תמונה אם רגיל, אין, אז יש אפשרות שאני אמיר אותו בעצם בפורמט אוקיי. וקטורי. זה בתוספת תשלום, זה מסבך קצת את העניינים, אבל זה אבל זה אפשרי. חשוב להגיד שזו אופציה, אני פשוט שמה לב שהרבה עצמאיות בתחילת הדרך, או שלא מקבלות את הקבצים ואין להם דרך לקבל אותם, או שבאמת יש להם כל מיני דברים, אבולוציות של דברים כן, שמגיעים בסוף לקבצי תמונה, אז נכון. זה בסדר, עדיף את הקבצים הוקטוריים ב-PDF, אבל גם אם לא, יש פתרונות תמיד. הכל פקטור נכון, בסוף של כמה את עובדת יותר, אין מה לעשות, זה בסדר, נכון, אבל חשוב נכון. להגיד את זה. אז בעצם את צריכה את הקבצים וזהו, זה הכל, כן. קל. אם יש מה סדר איזשהו... גודל, טווח ממוצע של מחיר הנפשת לוגו? המחיר הוא החל מ-800 שקלים. זה נע מ-800 עד 1,500, זה תלוי באמת באיזה סוג קובץ קיבלתי וכמה פורמטים רוצים, כי הברירת מחדל היא פורמט אחד, שהוא בדרך כלל גיף, שזה מתאים לחתימה למייל או לאתר. אם רוצים לקבל את זה גם כווידאו, בפורמטים, את יודעת, לאורך, לרוחב, כל מיני דברים כאלה, יש פשוט עלויות נוספות, אבל זה הכל. מדהים. ומסר לסיום על למה בכל זאת הנפשת לוגו? אז ככה, קודם כל זה באמת הופך, אם יש לך איזשהו מותג, דיברנו על זה שאת רוצה לשדר את המקצועיות והפכת כבר מהשלב של רק לכתוב את השם ללוגו מקצועי, אז זה הופך אותך לעוד איזושהי רמה מעל, גם מעל המתחרים, זה גורם לבולטות וזה מייחד אותך, זה הופך אותך לזכירה, כאילו ממש יזכרו אותך. זה גם מוסיף אלמנט של כיף והומור, ובעיניי זה כמו קסם, כאילו התגובה הזאת שקיבלתי השבוע אומרת הכל שמישהי הייתה לי, וואו, מה זה האנימציה הזאת, אני רוצה גם, כאילו, מדהים. זהו. זה... מדהים. האמת שאני ממש ממש מסכימה ואין לי מה להוסיף. מגניב, אז אחלה. אז אני כל ההקלטה חייבת להגיד לך שאני ממש מקווה נזכרתי באיזושהי הגדרה בזום שאני ממש מקווה שההקלטה שלנו יצאה טוב. כן, אני כן, ממש במתח עכשיו. אז אני כולי תקווה שאכן הדבר הזה יקרה וזה יהיה כתבה שנוכל לעזור לאחרות לקבל פה המון ערך שהיה בהקשר הזה של הנפשת לוגו ובכלל. ואני נכון, רוצה היה להודות כיף לך לדבר, שבאת ופינית לנו את הזמן. תודה. תודה רבה לך. וזהו, אז יאללה ביי בנות, אני אעשה סטופ להקלטה ודקה אחת.